בסרטון הזה נראה כיצד אנחנו פותחים פרויקט גוי בסביבת C-Sharp. אז פתחתי Visual Studio ואני אעשה Create New Project. ואני צריכה לבחור כמובן תחת C-Sharp, שימו לב, אני אבחר Window Form Application. אוקיי, הנה Window Form Application. והוא שואל אותי איפה אני רוצה לייצר את הפרויקט, אני אתן לסולושן name. ושם לפרויקט. כאשר אנחנו פותחים פרויקט שהוא window application, שימו לב, נפתח כאן משהו שונה לחלוטין ממה שאתם מכירים. בעצם בחלק הראשי של החלון נפתח לנו כאן טופס, אוקיי? וקוראים לו כאן form 1. שימו לב שמימין בעצם יש לנו משהו עם סימון חדש, שהדבר הזה הוא form 1, ותחת יש באמת את הפרוגרם CS, שזה קובץ C# רגיל, כמו שאתם מכירים. למטה יש כל מיני פרופרטיז, אני רגע להראה לכם. הנה כאן, ולהם אנחנו נתייחס בהמשך. אז בואו בעצם עכשיו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן את הטופס, שכאן אנחנו הולכים לשים את כל הרכיבים שנרצה שיופיעו עליו, ויש את הפרוגרם. אם אני לוחצת על הפרוגרם, זה בעצם יש כאן את פונקציית המיין, שמה היא בעצם אומרת? application.enable-visual-style, כלומר היא מאפשרת לנו דברים ויזואליים. set compatible text render default, זה משהו שלא כזה מעניין אותנו, אבל הוא בעצם יודע להציג את הפקדים כמו שצריך, וזאת הפקודה המשמעותית, שימו לב, הוא אומר application.run new form 1, וזה אנחנו כבר מבינים שפורם 1 הוא מחלקה, ואנחנו יוצרים אובייקט שלה, שאותו אנחנו שולחים לרן. ברגע שאני אלחץ על הפליי, שימו לב, אז מה שנפתח לי זה בעצם החלון הזה, אתם רואים הפורם 1 הזה פה, וזהו בעצם פרויקט גוי. כלומר, ככה הוא מתחיל לרוץ, ובפורם אחד, שזה מה שראינו בהתחלה, כאן אנחנו הולכים לצקת את התוכן שאנחנו רוצים שיהיה. אז ראינו את הפלט של התוכנית, שהוא בעצם חלון ריק. ראינו שיש כאן מקום שאנחנו נוכל לשים בו בהמשך פקדים, כאן זה הקבוצים, וכאן יהיו הגדרות של החלון. בסרטון הבא נראה איזה דברים אפשר לשים על התוכן. אז מה שראינו בסרטון הזה, זה את המבנה החדש של סביבת העבודה, החלק של החלון, החלק של הגדרת הפרויקט והחלק של ההגדרות.